My name is Yehuda Shaul. I'm a Jerusalemite. I'm 26 years old. And basically, since I finished my military service in 2004, I'm involved with Breaking the Silence. My name is Michael. I live in Jerusalem. I work in Breaking the Silence. Breaking the Silence is an organization of veterans of the Israeli military who served in the occupied territories in the second Intifada. And what we try to do is promote awareness to what's happening in the territories, mainly to the Israeli public and through our experiences. Towards the end of my service, when suddenly I understood, when I was just about to leave the military, I kind of like, you know, had this moment of enlightenment of realizing what was going around me. And that brought me to a feeling that I, after understanding what I did, I cannot continue my life without doing something about it. I had no idea what and where I want to take it, but I started chatting with my comrades, and suddenly I found out that we all felt the same. Somewhere in the back of our mind, we all felt that something was wrong throughout those years and of our service in the occupied territories, and we wanted the Israeli public to know what is being done in their name. And that's basically how Breaking the Silence started. חשוב לי להסביר קצת על העבודה בחוברת וקצת על החוברת עצמה. ובסופו של דבר אני מדבר עכשיו בשם 26 חיילים שפנו אלינו. קודם כל, זה צריך להיות מובן שאין לנו שום מחשבה שהחוברת הזאת מייצגת את כל מה שקרה בעזה. והמטרה כאן היא לא לייצג את כל מה שקרה בעזה. אין לנו את היכולות ואין לנו את הרצונות. מי שאמור לעשות את זה, זה גופים הרבה יותר גדולים משלנו. החוברת הזאת היא בעיקר שואלת שאלות, בעיקר שואלת שאלות על הקו שאנחנו מקבלים כרגע, בעיקר מהעמדה הצבאית הצהלית הרשמי, ונגיד משרד הביטחון. זה דבר ראשון. דבר שני שחשוב לי להגיד, ואני אומר את זה לפני הכל, רוב החיילים שדיברו איתנו הם חיילים שתמכו במבצע בעזה. הם חיילים שגם אחרי שדיברו איתנו הם תמכו במבצע בעזה. והמטרה של החוברת הזאת זה לא להגיד למה המבצע בעזה לא היה הכרחי, או למה המבצע בעזה היה כישלון, אלא שוב, לספר את הסיפור של 26 חיילים שדיברו איתנו. כל חיילים שדיברנו איתם היו במאמץ כניסה היבשתי. כלומר, לא דיברנו עם חיילים ש... רוב ההרס נעשה, ורוב ההרג, וזה אין עוררין בצהל ומספרים אחרים, שרוב ההרס וההרג היה לפני, במאמצי ארטילריה ועם חיל אוויר. בזה אנחנו לא מתעסקים בכלל, ולכן רוב המוות שבעזה הוא לא קשור לחוברת הזאת. עם זאת, מה שמייחד את החוברת הזאת, נראה לי מול חברות אחרות, כמעט כל החוברת מתעסקת ברמות פיקודיות, נקרא לזה פיקוד שדה בכיר, רמות של מגד, רמות של מחד, כלומר דברים שאי אפשר להגיד, זה חייל מסוים במחלקה מסוימת, זה תפוח רקוב במקום אחר, פה זה לא הסיפור, וזה ככה, זה ככה כהקדמה לפני שאנחנו מתחילים לדבר. אז שמענו מרוב החיילים שנכנסו לעזה, שהסיפור של מלחמת לבנון השנייה הוא נתפס בתדריכים לפני כניסה לשטח כהפסד, וזה לא איזשהו משהו, כולנו פה בעולם ישראלים, אז כולנו מכירים את הסיפור הזה, אבל מה שנבע ממלחמת לבנון השנייה, זה כל סיפור תמונת ההפסד מול תמונת הניצחון, או הרגשת ההפסד מול הרגשת הניצחון, או ההפסד מול הניצחון, ולכן היה מאוד חשוב שהניצחון יהיה מדיד. והניצחון יהיה מדיד, בעיקר התבטא אצל החיילים, שאסור שיהיה הרוגים מהכוחות שלנו. כלומר, שכל דבר עדיף משחייל שלנו יהרג, או אפילו יותר גרוע יחטף. זה גם הכתיב את איזה כוחות נכנסים לשטח, שזה אומר שבעיקר סדירניקים נכנסים ולא מילואימניקים, בגלל שמילואימניקים
הפגיעה בהם היא נתפסת כמשהו שיותר קשה בציבוריות הישראלית, ולכן רוב הכניסות שאנחנו נדבר עליהן זה כניסות של סדירניקים, ומילואימניקים נכנסו רק בשלבים מאוחרים בהרבה המלחמה. זה גם אומר שהוצבה איזושהי תפיסה, ששוב, שהיא תפיסה שהיא לא הייתה קיימת בצהל עד פוסט מלחמת לבנון השנייה, שהחיים של חיילים שלנו שווים יותר מחיים של אזרחים אחרים. זה אומר גם באזרחים עצמם, וזה כמובן אומר גם הרכוש שלהם. שוב, הדברים שאני מדבר עכשיו זה כאילו גדולות, אבל כשאנחנו נדבר על מה זה אומר לחייל בשטח, אנחנו נבין למה אני מתכוון. לאלו ממכם שלא היו בסיטואציות קרביות, הוראות פתיחה באש, זה בעצם החלק הכי חשוב בתדריך לטעמי אצל חייל. זה בעצם אומר לחייל מתי מותר לו לראות ומתי אסור לו לראות. כעיקרון, בסיטואציות נורמטיביות אתה אמור לקבל אפילו איזשהו פנקס שכתוב לך מתי מותר לך לראות, מתי אסור לך לראות, אבל זה משהו שחייב לקרות בכל תדריך, וזה בעצם משהו שמגדיר את הגבולות של המבצע. אז לכן היה לנו מאוד חשוב להתעסק בהוראות פתיחה באש, להבין מה בעצם ההוראות שחיילים קיבלו כשהם נכנסו פנימה. וכאן הופתענו, כי כשכל בן אדם שדיברנו איתם ממאמצי הכניסה הראשונים, ואני לא אומר לאורך כל המבצע, אבל כל השלבים הראשונים של המבצע, אנחנו לא שמענו פעם אחת על הגבלות הוראות פתיחה באש. ושוב, אני מדבר רק על 26 לוחמים, ובמצב הזה אני מדבר לדעתי על 12 או 13 לוחמים שהיו ממש במאמץ הכניסה שדיברו איתנו, מאמץ הכניסה הראשוני, אבל מכל הגזרות, ואף חייל אחד לא אמר לנו, הגבילו אותי פה, הגבילו אותי שם. מקרה אחר, שהוא מקרה מהמקרים לדעתי הקשים שאנחנו עסקנו בהם, אבל לדעתי, לפחות על פי החייל, היה נראה לו הגיוני בתוך הסיטואציה, או לא יודע אם הגיוני, או התאים לחייל או לחיילים, כי המקרה הזה מעומת על שני חיילים, לפי שני חיילים, זה מקרה של חבר'ה שיושבים בתוך בית, חיילים שיושבים בתוך בית בלילה, לא יודעים שהם יושבים שם, פלסטינים, ומתקרב איזה פלסטיני לבית בלילה, פלסטיני זקן, מ-200 מטר כבר קולטים אותו, הולך עם חולצה לבנה ופנס. הסמל מחלקה מזהה, אומר בוא ניתן ירי הרתעה, התראה לעבר הבחור, נראה ליד הרגליים שלו, שיברח, חבל להרוג אותו. עונה לו הממפי, אל תעשה כלום עדיין, שם את הצלפים על הגג. הפלסטיני ממשיך להתקדם לכיוון הבית, כמובן הוא לא יודע שיש חיילים בתוך הבית, בשלב הזה כבר החיילים כולם מזהים שהוא בלי נשק, אבל שוב, הסמל מחלקה פונה לממפי, הוא אומר, יאללה, בוא נראה לידו, הוא לא יודע שאנחנו פה, הוא לא חמוש, הוא נראה לידו, הוא יודע שאנחנו כאן נברח, וככה מתחיל איזושהי דינמיקה בין החייל לבין בין הסמל לבין הממפי, ובין החיילים לבין הממפי, שברור שבאיזשהו שלב, וזה גם ברור לכל חייל, שבאיזשהו שלב, אם הוא עובר איזשהו קו, אז חייבים להרוג אותו, כי יכול להיות שהוא עם מטען, יכול להיות שהוא מחבל מתאבד וכו'. בסופו של דבר, החייל כן עובר את הקו הדמיוני הזה, באיזה 30 מטר, והמחלקה הורגת אותו. לא רק זה, שבבוקר אחר כך עושים חיפוש ורואים שבאמת לא היה עליו כלום. עכשיו, הסיפור הזה הוא בבחינתי מזעזע בפני עצמו, כי אני לא מכיר מקרים האלה, אני לא מכיר הרבה מקרים כאלה מסיטואציות אחרות, אבל מה שזעזע אותנו כשאנחנו דיברנו עם החיילים שסיפרו לנו את זה, זה שבתוך הסיטואציה של עופרת יצוקה, המקרה הזה לא היה נראה מעולם אחר. אפשר להרוס מבנים בכל מיני צורות ולכל מיני מטרות, ולמשל, ולא הרס זה כהרס זה, כלומר, כשארטילריה מפגיזה אזור שממנה יצא קסם, כמו שחיילים מספרים, יורה נורא קסם מאזור, אז מוחקים את כל השכונה עם ארטילריה. אז זה הרס מסוג אחד, וזה עדות שאני לא יודע עליכם, אבל זה גרם לחייל להגיד, רגע, זה לא הצבא שלי, ולבוא לדבר איתנו. יש גם הרס מסוג אחר, וזה הרס של דיניינים, שזה מה שאתם רואים, הדחפור הגדול הזה שיש בתמונה. בעבר, כל מיני מבצעים, ולמי שקצת מכיר, בשמונה שנים, זה משהו שאנחנו מתעסקים עליו הרבה בשוברים שתיקה, בשמונה שנים ש
האחרונות, אנחנו מבצעים הרבה מבצעים, מבצעים בעזה, חלקם, חלקם גם מסיבים מאוד, גם לפני ההתנתקות, גם אחרי ההתנתקות, השני מבצעים האחרונים הגדולים היו חורף חם וגשמי קיץ, בתקופה שישבנו בשקט, כן? אז עד שאנחנו מתעסקים עם עדויות כאלה, אנחנו תמיד התעסקנו במבנה אחד שנהרס שלא לצורך, כמה מבנים שנהרסים ללא לצורך, בקשת בענן, שזה היה מבצע מ-2004, היו ממש הערות פיקודיות והערות פיקודיות, בגלל שמפקדים בכירים הרסו 20 מבנים שלא לצורך, או 30 מבנים שלא לצורך. פה אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי, אנחנו למשל דיברנו עם נהג D9 שהיה שייך לגדוד נהגי D9, שגדוד זה הרבה D9ים, זה בדרך כלל לא משהו שיש במבצעים רגילים, ואם אנחנו מדברים על על ההערה שדיברתי עליו, אבל חבל שיש שיש דמוקרטיה במדינה, ומי שאחר כך עם החוברת זה עדות 24. זה המפקד של החבר'ה של הדיניינים שנכנסים פנימה. לא רק שאומר משפט כזה, הוא גם אומר משפטים כמו מזל שהבית חולים הרוסים, כי ככה אנחנו לא צריכים לטפל בפצועים. עד כדי כך, שזה כל כך ציני שחייל שואל אותו, אז בוא נהרוג את כל הרופאים וזהו, והוא לא מבין את הציניות שבדבר. נועל שכן, כבר מי שגר פה בשנים האחרונות יודע מה זה, אבל למי שהיה בחופשה, אני אספר. נועל שכן זה נועל שלוקחים פלסטינים מאזור מסוים, מאזור של הלחימה, ואומרים לו, עכשיו אתה תפתח לנו את הדלתות, תנהל את המגע הראשוני מול מי שבתוך הבתים הפלסטיני, כדי שאתה אתה תהיה זה ש... בעצם סוג של מגן אנושי. אתה תהיה זה שאם קורה משהו, יקרה משהו לך ולא לנו. מאותו סיבה הזאת שאנחנו, כמובן, אני מקווה שזה ברור לכולם שיש לנו בעיה עם מגנים אנושיים בחברה שלנו, זה נפסל. זה נפסל לראשונה ב-2002, בג"ץ כבר ב-2004, פסל את השימוש. נועל שכן וזה דיברו איתנו כמה חיילים, ואני אומר, ואני, מאותו היחידה, נועל שכן קרה רק ביחידה אחת, מההבנה שלנו, רק ביחידה אחת, באזור חיזבט אבדרבו, חיזבט אבדרבו שבעזה, על ידי יחידת אגוז. אני לא אכנס לכל הוידאו, כי הוידאו 8.5 דקות, חבל על הזמן של כולם, אבל כאן נתן לנו חייל בעדות ראייה ועדות מעשה, שהכל צוות ביחידת אגוז, היה להם מישהו שהם לא כינו שכן, הם כינו ג'וני, וזה לא איזשהו משהו חדש, אנחנו בשוברים שתיקה כבר מכירים נועל שגריר ועוד כל מיני נהלים שהם דומים מאוד לנועל שכן, רק עם שם אחר, אבל במקרה הזה מדובר על ג'ונים שבעדות ראייה, ושוב, עדות מעשה, ביצעו נועל שכן ברמת היחידה. כלומר, לכל צוות היה ג'וני שהצטרף לאורך כל המשימה. החייל עצמו שמדבר גם מזכיר שמדובר גם פה על חייל מילואימיק שהוא חזר הביתה, קרא הארץ אחרי כמה חודשים, וראה שאמיר אס פרסמה כתבה על נועל שכן באזור שלו. אז הוא אמר, זה אחד לאחד מה שאני עשיתי, וצהל הכחיש, וזה נמצא בעדות הראשונה בחוברת, צהל הכחיש שוב השבוע, חבן. זרחן, מה זה זרחן? זרחן מתפוצץ באוויר, כלומר זה לא נקישה, לא מתפוצץ על הקרקע, אלא מתפוצץ ובעצם יוצר מטריה של אש. האש עצמו הוא בעצם 116, כאילו מין סוג של בד כזה שטבול בזרחן, שעם המגע עם האוויר או איזה סוג של מגע עולה באש, ובעצם, או בדרך כלל, ובעצם יוצר שריפה מאוד חזקה, בעירה מאוד מאוד חזקה, מאוד חמה ובעירה כימית. עד כדי כך חמה שאתם יכולים לראות, לדעתי זה בעדות 11 בחוברת, חייל שמתאר הליכה על החוף ושהחוף הוא דורך על זכוכית. והוא מבין תוך כדי שהוא דורך על זכוכית בגלל שהחול היה כל כך חם שהוא ממש הפך לחומר סוג זכוכית, ואז הוא מבין שהוא בעצם דורך על זרחן.
אז לא מדובר פה על משהו שאתה יכול לעשות ככה ולהעיף מהיד. במקרים מסוימים גם מדובר על משהו שעולה באש כמה שבועות אחר כך, ולכן חשוב הראייה היותר רחבה של הסיפור זרחן. לכן גם זרחן, אומרים, מותר למיסוך, מותר בסיטואר, מותר כשאין אנשים. זרחן מותר לראות על פי החוק הבינלאומי באזורים שאין אנשים ולא יהיו אנשים. אני אספר אותו בקצרה, חייל, במקרה הזה אותו חייל שמדבר גם כאן, מספר שהיה איזשהו בית, שהבית היה עם חשד למטענים בפנים, ואפילו קסם שפועל על מטען מבפנים, חשד שאגב התברר כמוצדק בסופו של דבר. ניסו לראות לעברו ארטילריה כדי לפוצץ את המטענים בלי להיכנס אליהם, לא הצליחו, ואמרו בוא נראה לעברו זרחן, נראה מטריה של זרחן, האש יפול, יפיל את המטענים. ירו את הזרחן, באמת האש נפל, הפיל את המטענים, לא רק שהוא הפיל את המטענים, הוא גם הפיל את הקסם שירה לתוך הארץ. עכשיו המקרה הזה שוב, הוא בעייתי במובן הצער של המילה, בגלל שצהל אומר שהוא לא קרה. וצהל אומר שהחייל הזה לא ראה את מה שהוא ראה. וחשוב לדבר פה על תפוחים רקובים, כי זרחן זה לא החייל הסדיסט של הפלוגה יורה זרחן. זרחן זה משהו שצריך לעשות בצורה קצת יותר, אני מקווה, משהו שקורה ברמות קצת יותר גבוהות. כלומר, בין כך ובין כך, ממה נפשך? או שהחיילים לא יודעים המפקדים לא יודעים שיורים זרחן למטרות האלה, וזה פיקוד בעייתי ביותר, או שהחיילים יודעים, וזה פיקוד בעייתי ביותר. אז הסיפור הקטן של הזרחן הוא הסיפור של השקר הצבאי. הסיפור הגדול יותר של הזרחן הוא הסיפור הבא. המבצע נגמר באיזשהו שלב, ואנשים חוזרים לבתים שלהם באיזשהו שלב. אנשים שהם לא גם, אפילו אנשים שיכול להיות שהם לא הצביעו חמאס. ורואים את הדברים האלה, ומשחקים עם הדברים האלה, ומתים מהדברים האלה. וזה דברים שצריך לזכור. ולכן חשוב לי להגיד, שוב, אני אמרתי זה בפתיחה, קודם כל צריך להבין, מדובר פה על קטגוריה אחרת של לחימה צהלית. כלומר, ויכול להיות שיש הרבה בעיות עם האתוסים האלה, ויכול להיות שהאתוסים האלה לא אמינים, אבל יש איזשהו דמות של צהל שמתחנכים ומחנכים לגביו שנים רבות, ופה הוחלף קטגוריה. אבל כשהקטגוריה הזאת הוחלפה, כאילו לא דיווחו לעם בישראל. וזה מבחינתנו פסול, כי יכול להיות שהעם בישראל לא מסכים, ויכול להיות שהעם בישראל מסכים, אבל צריך לדבר על זה. עכשיו, אני לא נאיבי, וברור לי לפחות כמה סיבות למה לא מדברים על השינויים האלה. אבל צריך לזכור כמה דברים. קודם כל, וזה הדבר הכי חשוב לי ולשוברים שתיקה, שייתכן שהיה הרבה נזק לא מוצדק, ייתכן אני אומר, שהיה הרבה נזק לא מוצדק, שאנחנו חייבים לדבר עליו. דבר שני, חייל שיודע שאסור לדבר בבית, זה בסופו של דבר אזרח, מבחינתי זה אזרח שלא יודע מה זה חוק. וחייל שיודע שהחוק זה רק טוב לחדרים ממוזגנים בתל אביב או בירושלים, זה לא חייל שיודע מה זה דמוקרטיה. וחייל, ומפקד שיודע להגיד לחייל שלו, וחיילים, ומפקדים אמרו לחיילים שלהם, בסומו ובמבצע, לא בגזרה אחת ולא בשתי גזרות, חבר'ה, אל תדברו בבית על ההרס שראיתם. חבר'ה, אל תדברו בבית על הירי שראיתם, אל תדברו בבית על זה, כי הם לא מבינים. אנחנו מאוד מפחדים על דבר כזה. אנחנו מאוד מפחדים על דבר כזה, כי כשדבר כזה משתרש, הוא לא בר תיקון. ולכן הצעקה הגדולה. עכשיו, פה אני אסיים, אני אעביר למיכאל לדבר על כמה נושאים אחרים, ואז ניקח כמה שאלות ונמשיך משם. אז תודה רבה בינתיים. The word, the silence, you know, the way, the reason why the word silence is in the name of the group is because basically what the citizens of Israel want to believe, based on all what we grew up on and the silence in the media around, and the silence of the military as the force that executed the political decisions made by us, is that we can be there and still do it nice and clean. You know, there's this expression, kibush na'o, an enlightenment occupation. You know, although history has proved that every military that occupied civilians became corrupt and took down civil society with it, you know, we want to believe that we're a different story. We can do it differently. We want, you know, when we stand in front of the mirror, we put on a mask, this denial of, you know, our children will never act that way.
And I think that's the story. That's where we're aiming, to try to take off the mask and show the real face of our society, the real consequences of our decisions.